שלום לכולם. בני המשפחות השכולות, בני משפחה וחברים יקרים, אחיי ואחיותיי לנשק. 50 שנה חלפו מן היום בו טובי בנינו בסדיר ובמילואים נקראו בעיצומו של היום הקדוש לנו ביותר להגן בגופם על מדינת ישראל. מן הצפון ומן הדרום נפתחה הרעה, וחברינו התייצבו כולם, איש לא נהדר, ויצאו בחירוף נפש, ואין זו קלישאה, להגן על הבית. בהיותי קצין בשירות סדיר באותה עת לא הייתה לי הזכות להימנות על חטיבה 600, חטיבת נתיבי האש דאז. אבל כשהצטרפתי אליה ושירתי בה במילואים שנים רבות, הייתה לי הזכות להתוודע לסיפורי הנופלים, ללוחמים שעדיין איתנו ובהם מטובי חבריי, ולמורשת החטיבה שכה רב חלקה בסיפור התקומה מן ההפתעה לבלימה ולמעבר להתקפה, בתנאים הכל כך קשים בהם נפתחה המערכה ההיא. הם בגופם ובנפשם יצאו לתקן את שקברניטינו לא נערכו לו. בבוקר יום הכיפורים הגיעה פקודת הגיוס אל הסמח"ט יהודה בכר, ועוד קודם לכן ניתנה התראה לפעילי גיוס, דרך גיוס של כל מערכי החטיבה והגדודים, 407, 409, 410, פלס"ר, הפלוגות, כל תומכי הלחימה, חימוש, זיווד בשדה תימן, ואז בדרכם לבסיס נפלו גם שני החללים הראשונים של החטיבה. חיילי המילואים שנזעקו לדגל הגיעו בכל דרך אפשרית, באוטובוסים, ברכבים פרטיים, במוניות ובטרמפים, בטוחים שתוך מספר ימים ישובו הביתה. בשתיים לפנות בוקר יצאו לדרך דרומה, שתי הפלוגות הראשונות והאחרות באו בעקבותיהן. וכך, אל מול המעוזים המחותרים, פגשה החטיבה את הבשורות הקשות, ומכאן לשמות הקוד והמקומות שלא ניתן לשכוח: חמדיה, כישוף, מיסורי, פתיחת ציר מבדיל, פתיחת ציר עכביש, לקסיקון, טרטור, וגרירת גשר הגלילים הכל כך קריטי לצליחת התעלה מערבה, ולימוד תוך כדי תנועה איך עושים מה, תוך הפגזות והפצצות בלתי פוסקות. והגשר הגיע, ומאות טנקים ולוחמים רבים עברו עליו בבטחה בדרכם לאפריקה. ואז המשך הרחבת ראש הגשר והמשך הקרבות הקשים עד להפסקת האש, ומכאן חציית התעלה והתייצבות אל מול הכוחות המצרים. לא היו לה לחטיבה יחסי ציבור, ולכן אולי לא זכה לאזכור מספיק חלקה המכריע במערכה בדרום. אפילו אריאל שרון, ראש הממשלה זכרו לברכה, בהיותו ראש הממשלה, היכה על חטא במפגש עם ותיקי החטיבה. אבל אתם הרי יודעים, 111 טנקים יצאו למערכה ורק 28 שרדו. 119 מחיילי החטיבה נפלו בקרבות, 18 נפלו בשבי וחזרו לאחר הסכם הפרדת הכוחות, 164 נפצעו, ומי יודע עוד כמה נושאים בתוכם את צלקות המלחמה. שמות הנופלים ותמונותיהם כולם לפנינו ובליבנו. השנה גם נפרדנו מהמח"ט בעת המלחמה, טובי הרביב שהלך לעולמו. סיפורי גבורתם והקרבתם נצורים איתנו לעד, ואנו מצווים להיות ראויים לזכרם יום יום, שעה שעה. בני המשפחות השכולות הולכים ומתמעטים, בדרך הטבע השיער האפיר, הקומה נכפפה אך לא שחה, ואנחנו, ותיקי החטיבה, לדורותיהם, לקחנו על עצמנו כל עוד נשמה באפינו לדאוג לכך שזכרם ופועלם לא יישכח. אני מבקש עכשיו לפנות אליכם, הלוחמים, אחיי גיבורי התהילה. אתם, שהמלחמה הותירה צלקות בגופכם, ולא פחות מזה בנפשכם, ולמרות הכאב הנורא שאתם נושאים אתכם לאורך 50 השנים האחרונות, החלטתם לקדש את החיים. בצד החזרה לשגרת החיים, לקחתם והנכם ממשיכים לקחת על עצמכם את משימת הזיכרון בכבוד ובאהבה שאין למעלה ממנה. אתם שאיבדתם חברים, חלקכם נפצעו וחלקכם נפלו בשבי ושבו לשרת בחטיבה תוך לקיחת סיכון ברור על עצמם, אינכם מחמיצים אפילו יום זיכרון אחד. גם בימים קשים ומורכבים כמו ימי הקורונה והסגרים, ופוקדים מדי שנה את קברי הנופלים ומניחים אליהם זר כבוד וזיכרון. אני מצדיע לכם רעיי. כל עוד נשמה באפינו, נתמיד במלאכת הקודש הזו,
מלאכת קודש אמיתית, לא רק בשביל הצורך לזכור את רעינו שנפלו, אלא גם בשבילנו, כדי שנשכיל לפעול ולנהוג על פי צוואתם, גם בחיי היומיום, לטובת כל אזרחי המדינה ותושביה, תוך כבוד לכל אדם, באשר הוא אדם. ולכם, יקירינו בני משפחת אשכול, אומר, ליבנו תמיד איתכם, גם בימים קשים ומורכבים שעוברים אל מדינתנו, ואולי דווקא בהם, נזכור את צוואת יקירכם, נזכור ולא נשכח. אבקשכם לכבד בקימה את הורדת דגל המדינה לחצי התורן, ולהישאר עומדים עד לאחר אמירת הקדיש. חנן צימרמן ודרור בן הרועה נמנו על ותיקי הלוחמים בגדוד 410. אנשי צוות טנק שלחמו בגבורה בפלוגת לורה בפיקודו של נרקיס ושבו בשלום מן הקרבות, ופעילים בעמותה להנצחת זכרם של נופלי החטיבה. אני מזמין אותם להורדת הדגל לחצי התורן. סמל חיו יחזקאל מגדוד 410, בן פרחה וסלים, נולד בעיראק בשנת 1950, ובן שנה עלה על הארץ עם משפחתו. גדל בתל אביב, ועוד מאותו ילד צעיר נרתם לסייע בפרנסת המשפחה. אלם חמודות, יפה תואר ונעים סבר היה. לאחר שירותו הסדיר בצה"ל כנהג משאית, עבד בחריצות והקים משפחה עם חברתו אסתר ונולדה להם בת. כשפרצה המלחמה, נשלח לחזית עם חבריו, ובמהלך מבצע חציית התעלה ביום 29 לאוקטובר 1973, נפגע ונפל לחופי האגם המר. אני מזמין את פרח מזרחי, ביתו של יחזקאל זכרו לברכה, להדלקת אבוקת הזיכרון. סרן מאיר אלפרט מגדוד 410, בן פרומה וצבי, נולד בצרפת בשנת 1948, ובשנתו הראשונה עלה לארץ עם משפחתו, שורדי השואה. גדל בכפר סבא, ועם תום לימודיו באורט כפר סבא התגייס לחיל השריון. במסגרת המסלול שעבר היה לקצין שריון ומפקד מחלקה. לאחר שהשתחרר החל ללמוד משפטים ונשא את צפי חברתו לאישה. כשפרצה המלחמה השתתף עם חבריו בקרבות הבלימה בסיני, וביום 21 לאוקטובר 73 נפל בקרב במיסורי ליד החווה הסינית. אני מזמין את צפי סיימונס, אלמנתו של מאיר ז"ל, לאמירת היזכור. יזכור עם ישראל את בניו ובנותיו, הנאמנים והאמיצים, חיילי צבא ההגנה לישראל וכל לוחמי המחתרות, וחטיבות הלוחמים במערכות העם ואנשי קהילות המודיעין, הביטחון, המשטרה ושירות בתי הסוהר, אשר חירפו נפשם במלחמה על תקומת ישראל, וכל מי שנרצחו בארץ ומחוצה לה בידי מרצחים מארגוני הטרור. יזכור ישראל ויתברך בזרעו, ויאבל על זיו העלומים, וחמדת הגבורה, וקדישת הרצון ומסירות הנפש של הנספים במערכה הכבדה. יהיו חללי מערכות ישראל עטורי הניצחון, חתומים בלב ישראל לדור ודור. לקריאת פרק תהילים ותפילת אל מלא רחמים, אני מזמין את הרב אליעזר שינקולובסקי לקרוא. שיר מזמור לאסף. אלוהים, אל דומי לך, אל תחרש ואל תשקוט אל. כי הנה אויביך יהמיון ומשנאיך נשאו ראש. על עמך יערימו סוד והתייעצו על צפוניך. אמרו, לכו ונכחידם מגוי ולא ייזכר שם ישראל עוד. כי נועצו לב יחדיו, עליך ברית יכרותו. אהולי אדום וישמעאלים, מואב והגרים, גבל ועמון ועמלק, פלשתים יושבי צור. גם אשור נלווה עמם. היו זרוע לבני לוט סלע. עשה להם כמדיין, כסיסרא יבין בנחל קישון. נשמדו ואין דור, היו דומן לאדמה. שיתמו נדיבימו כעורב וכזאב, וכזבח וכצלמונה כל נסיכימו. אשר אמרו,
נרשה לנו את נאות אלוהים. אלוהי, שיתמו כגלגל כקש לפני רוח, כאש תבער יער וכלהבה תלהט הרים. כן תרדפם בשעריך ובסופתך תבהלם. מלא פניהם קלון ויבקשו שמך אדוני, יבושו ויבעלו עדי עד, ויחפרו ויובדו, וידעו כי אתה שמך אדוני לבדיך, עליון על כל הארץ. אל מלא רחמים שוכן במרומים, המצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה, במעלות קדושים טהורים וגיבורים, כזוהר הרקיע מזהירים, לנשמות חיילי צבא הגנה לישראל שנפלו במלחמות ישראל בפעולות הגנת תגמול וביטחון ובעת מילוי תפקידם, ובתוכם לוחמי חטיבה 600, ולנשמות כל לוחמי המחתרות וחטיבות הלוחמים במערכות העם שחרפו נפשם למות על קדושת השם, ובעזרת אלוהי מערכות ישראל הביאו לתקומת האומה והמדינה ולגאולת הארץ ועיר האלוהים. בעבור שאנו מתפללים לעילוי נשמתם, לכן בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים, ויצרור בצרור החיים את נשמתם. אדוני הוא נחלתם, בגן עדן תהא מנוחתם, וינוחו בשלום על משכבם, ויעמדו לגורלם לקץ הימין, ונאמר אמן. סמל ראשון נחום רותם מגדוד 409, בן שרה ויוסף, נולד בשנת 1949 בתל אביב וגדל בנתניה. עם גיוסו לצה"ל הוצב לחיל השריון ולחם בהתשה כאיש צוות טנק. לקראת סיום שירותו נסע לאישה את מרים חברתו. ביולי 1973 נולד בנו מיכאל, ונחום הספיק להיות אב מאושר לתקופה קצרה. חברותי ונוח לבריות היה. במלחמת יום הכיפורים לחם כנהג טנק, וביום 9/10/73 נפגע ונפל בקרב שהתחולל בסמוך לתעוז טלוויזיה. אני מזמין את מיכאל רותם סימון, בנו של נחום זכרו לברכה, לומר את הקדיש לזכר אביו ולזכרם של הנופלים כולם. יתגדל ויתקדש שמי רבה, דעלמא דיברה קירותי וימליך מלכותי ויצמח פורקני ויקרב משיחי, בחי יכול וים יכול ובחיית כל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהא שמי רבה מבורך לעולם מעולמי עולמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו, לעילה מכל ברכתה ונחמתה ושירתה תשבחתה ונחמתה דאמירן בעלמא ואמרו אמן. יהא שלמה רבה משמיה וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. קהל מתבקש לשבת. Oh
כילד, שורד שואה מילדי טהרן, לוחם ומפקד בחטיבת גולני, שהפך להיות שריונר מובהק, סמג"ד ומג"ד במלחמת ששת הימים, ומפקד חטיבה 421, חטיבה שכנה, לנו, במלחמת יום הכיפורים, חטיבת השריון שצלחה ראשונת התעלה, לימים היה לאלוף ופיקד על פיקוד הדרום ועל אגף האפסנאות, היום עטל. אני מתכבד להזמין את האלוף חיים ארז לשאת את דבר המפקד אחינו לקרבות באותם ימים קשים. שלום חברים, יש לי פה הרבה חברים בגדוד 79 ממלחמת ששת הימים, ממלחמת ההתשה. סך הכל חטיבה 600 וחטיבה 421, חטיבות החיות שגדלו באותו מקום, לחמו בששת הימים, לחמו בהתשה ולחמנו ביחד ביום כיפור. גם פה אנחנו קרובים. פה בצד ימין זה אנדרטה של חטיבה 421 ופה חטיבה 600. אני חושב שלחטיבה שלכם שילמה מחיר יקר מאוד במלחמה, אבל יש לה חלק חשוב מאוד בניצחון, ואני חושב שמגיע לכם 50 שנה אחרי מלחמה, לכם, לנכדים שלכם, לבנים להיות גאים במה שעשיתם, ואני מצדיע לכם. מאוד קטנות, מאוד יפות
הנחת זרים והשמעת שמות הנופלים. זר המשפחות השכולות יונח על ידי גילי רוגוז'ינסקי ושרון נבו, ילדיו של סרן שלמה רוגוז'ינסקי ז"ל מגדוד 407, בנם של חולדה ואליעזר, שנולד בתל אביב בשנת 1946 וגדל בכפר מעש. אדם נבון היה כן ורגיש לכל מעשה עוול ומאיר תפיסה. בשירותו הסדיר היה לקצין שריון, לאישה נשא את חברתו רינה, ונולדו להם בן ובת. כשפרצה המלחמה ירד עם יחידתו לסיני, וביום 16 לאוקטובר 1973 נפגע הטנק שלו בצומת טרטור לקסיקון ושלמה נפל. שמות חללי חטיבה 600 שנפלו במלחמת יום הכיפורים. חיים אביטל אביטבול, שמואל אבי שאול, משה אהרוני, זאב אורפז, אמיר אזכיראלי, צבי אלישע, מאיר אלפרט, שמואל אפריאת, איתן אפרת, אמנון אריאל, רפאל רפי בובליל, יונתן בוימפלד, יצחק ביטרן, אברהם אבי בלום, אליהו בן אהרון, יואל בן יהודה, יוסף ג'ורג' בס, ג'רלד ג'רי ברגמן, אביחי ברגסון, אפרים ברהום, שלמה בריילובסקי, אורי ברקאי, חנן ברקוביץ', שמואל ברקמן, דן גול, אליהו אליק גולדהכט, יום טוב טובי גולדנברג, אהוד גורדון, חגי גורדון, אברהם רמי גורן, דוד גלזר, גדעון גלעדי, דורון גרינוולד, דוב דובלה גרנק. זר צהל יונח על ידי קצינות הנפגעים של חיל השריון, סגן עדי סידון וסגן הילה ואקנין. דוד גרשון, יוליאן דוידסון, נתן דוידוביץ', אהוד הווארד דוניגר, ישראל דאוס, מנחם הולנדר, דוד הורנשטיין, יגאל הללי, חיים וולף, שמואל ויגדור, אריאל ויינר, שמעון וקנין, נדב ורדי, מרדכי מוטי זילבר, דוב אליהו זינגרמן, יצחק זלצמן, אהרון זמיר אנדורגר, אשר פרוספר זפרני, שלמה
זרמסקי, אשר מסעוד חדד, יחזקאל חזי חיו, יהודה אריה חן ציון, מאיר טובול, גרשון טייכמן, מרדכי מוטי טל, חיים תלמור, שמואל יעקוסי, דוד ישי, דוד יואל דודי כהן, יוסף יוסי כהן, משה כהן, שלמה כהן, יוסף כחלון, ניסן כץ. זר יד לשריון יונח על ידי חנן ברנשטיין, מנכ"ל יד לשריון. יהושע לוי, יעקב לוי, רם לוין, אמיר לזרוביץ' רון, יאיר ליקברמן, נחום לניאדו, שלמה מזור מזרחי, משה מילדינר, אליהו מלכי, יצחק מלצר, אורי אהרון ממן, זאב מנגר, רפאל רפי מצפון, בארי מרט, עמיחי נודלמן, חיים יהושע נחשוני רזמיבש, מנחם לוי נצר, נפתלי סידרר, יהושע סמרנו, ישי עוזרד, שלום אנגל אנגל, אמירם אפגין, אליהו פורמן, יאיר יששכר פירסט, יחזקאל פחר, מנדי פלד פייביש, שמואל פליישר, אבנר פליקס, יגאל פנחס, אפרים פרח, גדי קוסמן, דוד קופרמן, דוד קור, מרדכי מוטי קורב, מרדכי מוטקה אילן קיטאי, דוד דידי קנט, דוב קרמסר, יעקב קרמרסקי, משה קרן קרנקנוורטר. זר עמותת חטיבה 600 יונח על ידי יובל וייס, יושב ראש העמותה, ועל ידי אהרון נרקיס, מפקדים בחטיבה באותם ימים קשים, ושנים לאחר כך, ופעילים אחר כך שנים רבות בעמותה. שלמה רוגוז'ינסקי,
יצחק רויטר, נחום רותם רוט, יהודה רייזנר, דוד רשלבך, חיים שואף, יחזקאל שלום, אברהם שמואל, אברהם אבי שמעוני, אליהו שמש, זאב שפר שפס, חיים שרל קורנל. שמות חללי חטיבה 600 שנפלו אחרי מלחמת יום הכיפורים. אברהם אבי אברהם, יהושע שוקה בר-און, שמואל יעקב ישראל, שלמה דובי סקל. יהי זכרם ברוך. אכן קשה להאמין שחלפו כבר 50 שנה ואנחנו עדיין נלחמים גם בימים אלה על המדינה ועל דמותה. הימים והשנים יוסיפו לחלוף להם, ומטבע הדברים בני הדור שחווה את אותם ימים כבדי דמים כבר לא יהיה כאן לזכור ולהזכיר, ולכן עלינו להמשיך ולעשות הכל ולהעביר את השרביט לדורות הבאים
כדי שלעולם לא נשכח את גבורתם של אחינו שנפלו על הגנת העם והארץ. כאן אין מחלוקות ואין מחנות ואסור שיהיו. אני מבקש לנצל את הבמה המכובדת הזו להודות למפקדי החטיבה לדורותיהם. טובי הרביב זכרו לברכה, טל אהרון זכרו לברכה, אלישיב שמשי ייבדל לחיים ארוכים, אמנון מרתון זכרו לברכה, אריק שקד, שלמה אריאל, אבינועם ברוכין, אריק דוידי ודני דוידי, שיהיו בריאים כולם. לפני שננעל את הכינוס בשירת התקווה, אני מבקש כתמיד להודות לכל אלה שעשו במלאכת הקודש של טקס זה. בראש ובראשונה לאנשי עמותת נתיבי 600 ולחברים נוספים אשר פועלים בהתנדבות, במסירות ובצנעה במשך שנים ארוכות להנצחת זכרם של הנופלים. לאנשי יד לשריון ולענף נפגעים בחיל השריון על פועלם, לכל מי שנטלו חלק בהכנת הטקס היום וסיימו במלאכת הארגון, ותודה מיוחדת למקהלת חן בניצוחו של רון גנג במועצה האזורית גזר, שמסירותם לנושא ההנצחה ראויה לכל שבח. חיבוק גדול לרעינו הלוחמים, לחיילי החטיבה ולבני משפחותיהם, ומעל הכל לכם, בני המשפחות השכולות, שהרי מכם ואליכם מכוון הכל. ושתהיה שנה טובה על כולנו, ונוסיף וניפגש כאן כמדי שנה, גם בשנה הבאה, ונקווה בימים טובים יותר. אבקשכם לקום לשירת התקווה. תודה רבה לכולכם, תם הטקס.